זו תמונה נהדרת. איזה מבט. אבל זה חשוב בלי למצמת. רצח בעיניים. קשוע. חלק מהעבודה. כל מה שאתה עושה, אני אצדר. אבל אני יודעת שאתה עושה. עושה את הפסה, פייסט, שאתה עושה. ערב טוב רודוס. ערב טוב קיסריה. בוקר טוב. מה הביא אתכם הלום? באנו להופעה. עולים למעלה מהר במסדר אבירים, שבדיוק על המטבע יש את הצלב המפוצל סנטלר.